לעמוד, מה קורה? ברנקומייס, יאללה, יאללה, יאללה. יש פה חגיגה היום, יש פה חגיגה. מה, באמת? מה, עושים רב? חבר'ה, ידיים למעלה, לא שומעים אותי. כל הפושים בסביבה, יומן! סבלימינלי, רקע ללשכה, נכנסתי למשחק, למה המשחק הוא אוניברסל, נורמלי, זה בא לי, בא פורגנל, אוכל את כל המסחרים, תקרא לי קניבל, כל מה שצריך זה פטיפון, מיקרופון, כישרון, סגנון, תשאיר לי ההמנון, אני האור מציון, ואין לי מחירון, עד שכולם יפלו, אני אהיה כאן הראשון, חב, מרואן, דיצ'יואן, לא בזרם של כולם, אבל בזרם של הדת, תורה כמו כפית, אבל חכם, שם טבסקו, כל הטובות שאני חם, אני מבארים את המסיבה, אנשים אחד על השני תנו לו בכבוד, תנו לו אנשים בתוך הרחבה, אז תרימו את הידיים אל השמיים, תנו לו בכבוד, תנו לו בכבוד. אז אני חלוק מפעם סבלימינל מפיל אותי אני המקור, משום קשר לציפור, אני הראשון שכל אחד מכם יזכור, אלוהים ישמור, הרותח כמו קיטור, לא מחכה בשום סוף, ושחותח כמו מסור, סתור, חזק חכם, לא הולך לכם, איש המערות לא מפחד מעט הלך, שולף תעשייה שלמה מהמרתף, חושף לכם בעורף, תאמינו לבד, לא אל תתבלבל, מאחורי האור עומדת פה, חם, חיים של הכתב של ישראל אומר, פאקד, חיים מסובכים אבל אל תתעסק עם ארץ. ונמצא אני למראה את המסיבה. תרימו את הידיים אל השמיים, אנשים אחד על השני בתוך הרחבה, תרימו את הידיים אל השמיים, תנו לו בכבוד, תנו לו בכבוד. אני יכול. תעבור את רוצה. אחרי שחגגנו שמחנו ושם, הגיע הזמן לראות מי השכבה הכי שווה בבית ספר. אז בואו נראה מי השכבה הכי שווה בבית ספר. מי השכבה הכי שווה בבית ספר? הבנתי כל מילה. ממש יופי. לתחרות הראשונה אני רוצה להזמין את נציגי השכבות שכבת י', קבלו במחיאות כפיים את שחר ואור לוי. עוד יחשבו אני הנשית עם החגורה הזאת. שחר לקום בבקשה, תודה. בשכבה י"א אני רוצה להזמין את רומן ואביב, כפיים. איפה אביב? איפה אביב? איפה אביב? איפה אביב? פאק, אני לא מתעדף. אמרו לי גם שמשתתף בשתיים, לא יודעת שזה ככה מול כולם. בשכבה י"ב אני רוצה להזמין את זיו ונתי. איפה זיו ונתי? נתי הגבר! ונתי הגבר! איפה זיו ונתי? נתי, מה קרה? לך להתחבות? איפה בעליך מטומטם? איפה נתי? אין, חבר'ה, חסר מישהו מי"ב, חבר'ה, זה לא מכובד. אני אשלים אותו, סגן, יאללה, תקרא לסגן. לא, אני רוצה. קבלו במחיאות כפיים את ישי משה ידידיה ברי. משה, אני ואתה נר אחד. חבר'ה, התחרות הראשונה שלנו נקראת ישי, תנועות הגן, זה מה שחשוב, תנועות הגן. חבר'ה, אוקיי, התחרות הולכת ככה.
כל המשתתפים להקשיב לי כדי חשוב. משתתפים להקשיב לי כדי חשוב. צריכים להכניס את הנר לבקבוק.